27, בגלל שיש פה את הרק, אז אוטומטית הוא לא לקח את התא הזה בדווח. יש אפשרות בשלב הזה או לגרור עם העכבר ולסמן, או אפשרות אחרת, פשוט להקליד. אם אני כאן ואני רוצה שזה יתחיל מבי 7, שזה התא הזה, במקום בי 22 אני יכול לשנות את הנוסחה לבי 7. כשזה דווח קצר יותר נוח לי כמובן לגרור עם העכבר, כשהדווח תאים מאוד ארוך לא נוח להתחיל לגרור, הרבה יותר קל להיכנס לשורת הנוסחאות ולהתקן את הנוסחה הידנית, זה יותר פשוט. אז זה הפונקציה של הסם, האברג' יש פה חץ קטן, יש כאן ממוצע, אני במקרה הזה כדי להתקדם אני אסמן, מקסימום נותן לי את ה... אם יש לי כמה סכומים, אני רוצה לדעת איזה הצעת מחיר היקרה ביותר, מה המספר הגדול בדווח, אני פשוט מסמן את הדווח, אותו תחביר שווה שם הפונקציה, והפרמטרים במקרה הזה זה מ-D7 עד-D26, יש כאן את החישוב. אני מזכיר לכם שאם אני לוחץ פה על FX, אני יכול להגיע מפה לעזרה על הפונקציה, ואז זה ייקח אותי לאתר של מייקרוסופט וייתן לי מידע יותר רחב על הפונקציה. אני כמובן יכול להוריד דוגמאות, יש גם סרטונים, כל פונקציה עם ההסבר שלה. גלי, את מקליטה את הסשן או שאני אעשה רקורד? אני מקליטה. אוקיי, בסדר? סליחה, יואב, לא סיכמנו שהשיעור יהיה באנגלית, כאילו האקסל יהיה באנגלית? אמת לגמרי, נכון, אני הופך את הממשק מיד לאנגלית, נכון, אני... אוקיי, אני אהפוך את זה לאנגלית קודם. אז מי שזה אצלו לא באנגלית, קובץ, אפשרויות, אוקיי? יש לנו שפה, וכאן אצלי יש שתי שפות, צריך להתקין ערכת language pack או ערכת שפה, אני בוחר אנגלית, אני מגדיר את זה כשפה המועדפת, ולוחץ אישור. הדבר הזה מחייב אותי לסגור את האוטלוק ולפתוח אותו מחדש, אני לחץ אישור, אני אסגור את כל הקבצים, אני אפתח את זה מחדש, אז זה ייפתח לנו הפעם, נפתח את האקסל מחדש, הפעם הוא נפתח באנגלית, אני רואה פה את הקבצים שלי, את מה שנעוץ ואת הקבצים האחרונים שעבדתי עליהם, לחיצה אחת, והקובץ נפתח, אני חוזר פה לגיליון 2, פונקציות סטטיסטיות, ובגלל שזה כל כך מהר, אז ממש אפשר בשנייה אחת ללחוץ על המקסימום, יש פה בחץ קטן את הממוצע, מקסימום מינימום, בואו נלחץ על זה מקסימום. אוקיי, אתם רואים שהבחירה שלו, הניחוש שלו לא נכון, כי יש כאן תא ריק, אני מסמן את הדווח שאני רוצה, מינימום. אוקיי, ויש כאן פונקציה שנקראת count של ספירת מספרים, הפונקציה סופרת רק תאים שיש בהם ערך שהוא מספרי, בסדר? כל מה שרשום מילוי מחלה, חופשה, לא נספר. אני רוצה לדעת כמה אנשים השתתפו וקיבלו ציון בבחינה, אז אני יודע שזה 13. אמרנו שאפס נספר כמספר, זאת אומרת מישהו הגיע ונבחן וקיבל אפס. יש לזה משמעות גם בממוצע. אם אני לא כותב כלום, אז התא הזה לא נלקח בחשבון בממוצע, אבל אם אני שם אפס, אפס משפיע על הממוצע, וכמובן זה מישהו שהגיע וקיבל אפס, אז זה מוריד את הממוצע לעומת תא ריק, יש הבדל ביניהם. וכאן זה פונקציה שנקראת count A, פה אני רוצה טיפה להתעכב לא על הפונקציה, אבל טיפה על העיקרון של איך אני בכלל מנהל את הפונקציות, וזה טיפה נקרא לזה חדש, לא דיברנו על זה, עכשיו אני רואה שלא רואים אותי, אז המצלמה קצת נפלה לה. יש לנו כמה דרכים לפתור, לעבוד עם פונקציות. אפשרות אחת זה להתחיל עם שווה, ואם אתם יודעים את השם של הפונקציה, פשוט להתחיל להקליד. אם אני אקליד count, אז ייתן לי את כל מה שאפשרות עם count. יש המון המון פונקציות באקסל, לא כולם מכירים את כולם, כל אחד
עובד עם הפונקציות שהוא צריך לתחום שלו, האקסל משמש אנשים בעלי מקצוע שונים לצרכים שונים, אז יש אנשי סטטיסטיקה שעובדים עם זה, עם פונקציות מסוימות, אנשי כלכלנים שעובדים עם חישובים פיננסיים, וכל אחד עם מה שהוא צריך, לא צריך להכיר פה את כל הפונקציה, אבל אפשרות אחת זה פשוט להקליט את הפונקציה, כשמצאתי את הפונקציה, או שאני לוחץ דאבל קליק על הפונקציה, או טאב במקלדת, ואז לי הסבר קצר, שבהתחלה אולי לא תמיד ברור איזה פרמטרים, מה אני צריך להקליט כאן, פשוט מבקש פה את הדווח, מה התא הראשון, אני יכול ללחוץ נקודותיים, תא האחרון, ואנטר. יכולתי גם לגרור, אני חוזר על זה שוב, זה שווה, אני מתחיל להקליט פה את הפונקציה count, count a, כאן אני פשוט לוחץ או double click או tab, פעם אני אעשה double click, ואז הוא צריך את הדווח, אני פה יכול לגרור עם העכבר, וללחוץ אנטר. שימו לב שלא חובה אפילו לשים את הסוגר הימני, אפשר לוותר עליו, אקסל ישלים אותו עבורי, וזו דרך אחת. יכולתי גם לעשות שווה count, סליחה, count, וברגע שהגעתי עד לכאן, בחרתי את הפונקציה, אפשר לעבור ל-fx שפותח את השף הזה, את הוויזרד הזה, שגם מפה אני יכול ללכת ולגרור. באמת יש המון המון דרכים וכל אחד דרך שנוח לו. אני אראה עוד דרך אחת שאולי לפעמים לחלק יותר קלה. יש לנו כאן את הפורמולה הזו. בנוסחאות, הייתי בהום, עברתי לפורמולה הזו, יש כאן הנוסחאות מסודרות פה לפי קטגוריות. ובהתחלה אולי לוקח קצת זמן למצוא אותם, אבל אם אני רוצה פונקציה שאני חושב שנמצאת בפונקציות סטטיסטיות, אני לא רגיל לעבוד מפה כמו שאתם מבינים, אני ישר מקליד, אז פונקציה סטטיסטית, ואז יכול להיות שנמצא פה את ה-count A. אפשר להגיע לפונקציה מפה, וגם מהשלב הזה אני יכול עוד פעם לבחור את התאים שאני רוצה. זאת אומרת, ממש יש המון המון דרכים להגיע ולהגיע לתשובה, כי במקרה שלנו, את הקאונט שמצאנו, זה היה פה ברשימה וזה בסדר, אבל יש עוד המון המון פונקציות שאפשר להגיע אליהן. אותו דבר, אם אני נלחץ על ה-FX, זה בדיוק כמו ללכת לפורמולה, אז אני אראה פה את הרשימה של הנוסחאות, אוקיי, יש פה את הרשימה של הפונקציות, וגם פה זה מחולק לפי קטגוריות, יש את כל הקטגוריות, ואז אני רואה המון המון חישובים, יש כאן את הנפוצות, עוד בשימוש לאחרונה, most recently used, הפונקציות שהשתמשנו באחרונה, אז אני אמצא את הפונקציות שהשתמשתי באחרונה, אבל כאן אני יכול לחפש את זה ממש לפי קטגוריות, פונקציות פיננסיות, פונקציות של תאריך ושעה, מתמטיות, סטטיסטיקה, המון המון אפשרויות שאפשר להגיע מפה לפונקציות, ואפשר גם לעשות חיפוש קצר כאן למעלה, הוא לא מי יודע מה, לא תמיד הוא נחמד, אני חושב את שם הפונקציה שם, אני אעשה go, אז הוא יגיע לפונקציה, ואז מפה אני יכול להשתמש, אם אני רוצה, בסם. אז ניסיתי טיפה להרחיב איך אני מגיע לפונקציות נוספות, כי אם הבנתם את העיקרון, איך משתמשים בפונקציות, זאת אומרת, מתחילים שווה, יש לנו את שם הפונקציה, ואז כל פונקציה עם הפרמטרים שלה, אז עם הזמן לומדים יותר או יותר פונקציות נוספות, ויודעים איזה פרמטרים צריך ואיך להשתמש בהם. אבל העיקרון הוא שאני יכול או לכתוב את שם הפונקציה, או לחפש את הפונקציה ב-fx, או ללכת לפורמולה, אז לחפש גם לפי הקטגוריות, למצוא את הפונקציה שאני רוצה ולהשתמש בה. לאט לאט תכירו יותר ויותר פונקציות, אז רק אני אשלים פה את ה-count a, ו... אני אגיד שה-count A זה פונקציה שסופרת את כל התאים שיש בהם ערך מסוים, למעט תאים ריקים, דיברנו על זה פעם קודמת, ואני רוצה לעזוב את הדבר הזה ולהתקדם הלאה. שאלות? שאלה קטנה? יערה בתיאבון, זה בסדר. כן, חבר'ה, שאלות? שאלה אפשר? כן. כתבת בטור של הסם שיש אופציה של פלוס אלט, אני לא זוכרת מה זה. אז אני אסביר. כל פונקציה שיש כאן, כל פקודה שיש כאן, כשאני מרחף עם העכבר, למשל על B,
יש כאן בסוגריים קונטרול בי. אני בכוונה ניגש לזה, אני תכף אגיע, זה קשור למה ששאלת. אם אני לחץ קונטרול ובי, זה קיצור מקלדת להפוך את זה לבולד, למודגש, אוקיי? אותו דבר, כשאני עומד על הפונקציה של הסם, אני מרחף מעליה, רשום לי פה בסוגריים שהקיצור מקלדת זה alt, פלוס הסימן שווה. אם אני אעמוד על התא הזה, ילחץ על ה-alt, יחד עם הסימן שווה, הוא פשוט יקליד עבורי את הפונקציה סם, כאילו שלחצתי על הכפתור סם. זה הקיצור מקלדת, אמרתי מי שגם ככה מכיר את הדברים וזה טיפה קל לו, עשיתי טיפה לתת איזשהו ערך מעבר, זה הכל. מי שזה יותר מדי הקיצורים האלה, בשלב הזה שיפנה מקום ב-CPU, בראש לדברים אחרים שלא ייכנס לזה, אבל זה קיצור נחמד כי זו פונקציה שעובדים איתה הרבה, ואם רוצים לעבוד יותר מהר, כמה שפחות ניגשים עם העכבר לתפריט, הקצב העבודה משתפר, וזה קצת ככה ליותר מתקדמים העניין הזה עם הקיצורי מקלדת. זה בסדר? זה עונה לך? כן, סבב, תודה. עוד שאלות? אוקיי, אם ככה אני ימשיך. אני מדלג לשאלה 3, אני אשאיר את זה לפעם הבאה, כי זה טיפה, אני מרגיש שזה יהיה טיפה כבד להיום, המורכבות והקושי עוד יגיעו בהמשך, אני רוצה משהו קצת יותר קל. אני רוצה שניקח את אקסל לשימוש אחר. אם עד עכשיו עשינו חישובים באקסל, אקסל יכול גם, אפשר לנהל גם באקסל רשימות כאלה שאתם או שמוצאים אותם מתוך מערכת, או שאתם מקלידים בעצמכם רשימה, זה יכול להיות מוצרים, לקוחות, ספקים, כל מיני דברים כאלו. אז דבר נוסף שאקסל מבצע חוץ מהחישובים של תא כפול תא, אותה ואותה, זה לנהל רשימות כאלה. שיש לנו רשימות, אנחנו הרבה פעמים רוצים לקבל מהם תובנות, מי טס, לאיזה יעד, באיזה יום, תציג לי את כל אלה שהזמינו כרטיסי טיסה והם גרים בירושלים, סתם לדוגמה, או תציג לי את כל אלה שטסים בין תאריך לתאריך, אני רוצה לעשות סינון של המידע ולקבל גם תובנות מהמידע. אז אני הולך טיפה, לפני שאני עובד על הטבלה הזאת, אני רוצה טיפה לחייר אותה. אם אני לוחץ פה על הפינה, בין ה-A ל-1 בראשית הצירים, יש כאן כפתור קליר, נקה. והכפתור הזה בלחיצה אחת הוא ימחק לי את הכל, זה לא מה שאני רוצה, אני לא רוצה את ה-Control All, אני רוצה קליר פורמטס, אני רוצה להוריד את כל העיצובים, כי הרבה פעמים רשימות שאתם מוצאים מתוך מערכת, זה נראה קצת מכוער, זה לא מעוצב, וזה נראה איזושהי רשימה כזאת לא מעוצבת. דבר נוסף שאני רוצה להסיר מכאן, זה את הפריז פן, את ההקפאת חלונית. אני אחר כך יסביר איך אנחנו מוסיפים את זה, אז אני קודם כל אעשה אנפריז, אני אסיר את זה, ואחרי זה אני אכנס לזה שוב. בעצם, בדרך כלל שאנחנו מוצאים איזושהי רשימה מתוך מערכת, אם זה חשבונות או מערכת של CRM, מערכת של ניהול לקוחות, יש לנו רשימה ובדרך כלל השורה הראשונה הכותרת, וכל שורה כזאת זה נקרא רשומה או רקורד, כלומר, יש קשר בין הנתונים, אני רוצה לשמור על הקשר הזה, כל שורה זה מידע על מישהו מסוים, בסדר? וחשוב לי הסדר פה שהסדר יישמר. וכשאני עובד עם רשימה כזאת ואני גולה למעלה, יש לי כמה בעיות. בעיה אחת שאני לא רואה את הכותרות, הכותרות נעלמות לי, ואז אני לא יודע מה זה המספר הזה ומה זה המספר הזה. יש לי בעיה שאין לי פילטורים, כל המידע קצת קשה לעבוד איתו בצורה כזאת, ואנחנו רוצים טיפה לסדר אותו. אז כמה דברים שאנחנו מתחילים לעשות, שאנחנו מקבלים, עובדים עם רשימה של נתונים, מוצאנו רשימה מתוך מערכת, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, זאת השורה של הכותרת, לשמור למעלה, להקפיא אותה, שהיא תישאר לנו קבוע. אז כדי שהכותרת תישאר למעלה, יש לנו מה שנקרא freeze pen, או הקפאת חלונית, זה נמצא בלשונית view, תצוגה, עברתי מההום ל-view, וכאן יש לי את האפשרות של ההקפאת חלוניות או freeze pen. יש כאן כמה אפשרויות, האפשרות הקלה כרגע עבורנו,
זה אפשרות של freeze top row. ה-freeze top row לא משנה איפה הסמן שלי נמצא, כל עוד השורה הראשונה שלי היא הכותרת, בלחיצה אחת freeze top row, הוא יודע שזו השורה הראשונה אחת, והוא מקפיא לי את השורה הראשונה, ותראו שאני גולל, כרגע הכותרת נשארת לי לא נעלמת, ואני יכול תוך כדי גלילה לדעת מה זה כל דבר. אני רגע אבטל, unfreeze, כרגע אני לא רואה, אני חוזר, השורה הראשונה שלי, סליחה, השורה הראשונה שלי היא כותרת, freeze top row, אני לוחץ וזה עובד לי. בסדר? זה האפשרות הפשוטה הקלה, זה אפשרות שלא הייתה קיימת בעבר, אבל ברוב המקרים השורה נמצאת ככותרת, אז פתאום חסכו פה איזה כמה שלבים, במקום לסמן ולבחור, פשוט בוחרים free stop row, וזה מקפיא את השורה הראשונה. יש מקרים, אני מוסיף פה רגע, סימנתי כמה שורות בצד, קליק ימני אוסף, כי אני רוצה להוסיף insert, אני רוצה להוסיף כמה שורות למעלה. אם עכשיו אני לחץ על ה-freeze top row, הטופ row שלי אין בו כלום, זה לא עזר לי שלחצתי על ה-freeze top row, אז למקרה כזה זה לא טוב לי. שימו לב שאם אני גולל בעדינות, אני שם את, את שורה 10, שהיא כרגע הכותרת כטופ row, ה-freeze top row, רשום פה מתחת keep the top row visible while scrolling through the rest of the worksheet. הוא גם, מה שזה אומר שזה, אם סימנתי את שורה 10 ולחצתי על freeze top row, זו השורה הראשונה שרואים אותה בעין, שגוללים, ובגלל זה, זה כן עובד לי, זאת אומרת, למרות שזו לא הייתה השורה הראשונה, זו הייתה השורה הראשונה שנראית לעין. אז במקרים שיש לי למעלה כותרת ו... אני עדיין רוצה להשתמש בטופ רוב, אני יכול להגיע בעדינות לשורה 10 שתהיה הראשונה שרואים, ואז לבצע את הפריז. אם אני אעשה פריז ששורה 55 עם רבקה נמצאת, אז הוא יעשה פריז לשורה של רבקה נבון, וזה לא ממש יעזור לי. זה לא מה שאנחנו רוצים, אז אני לוחץ unfreeze, אני מחזיר את זה חזרה. אפשר לשאול שנייה שאלה? כן. הרבה פעמים השורה הראשונה כמובן זה הכותרת, ואז כדאי, מומלץ לעשות מספר סידורי בצד הימני או שמאלי, לא משנה, רק שיהיה לנו ככה איזה מספר, אבל אפשר, בעצם שתי שאלות, אפשר גם לעשות את השורה וגם את הטור, זו שאלה הראשונה, והשאלה השנייה, איך אני עושה את זה, שנגיד שאני מדפיסה על כמה דפים, שהשורה הראשונה תופיע, הטיילר יופיע בכל הדפים. יערה, הטיפה מתקדמת, אני אסביר את הכל, אני הולך להסביר רגע איך מקפיאים רק את השורה, רק את העמודה, אחרי זה את שניהם ביחד, ואחרי זה נדבר על הדפסה, כשנדבר על הדפסה, אז אני אסביר איך לשמור את הכותרות לאורך כל הגיונות הבאים. אז עוד טיפה סבלנות, ואני מגיע לכל זה, בסדר? אוקיי, אחלה. אז אפשרות אחת הייתה באמת להשתמש בפריז טופ רוב, תהיו טיפה סבלנית מי שטיפה מכיר את זה, אבל תכף אני אוסיף גם דברים חדשים. אפשרות אחרת, אם אני רוצה להחליט ידנית, אני מסמן את השורה מתחת לשורת הכותרת, ועכשיו אני לוחץ פריז פנז, בגלל שסימנתי בצד ימין את כל השורה, אז אוטומטית הוא מקפיא את מה שמעל, אני אבטל, אז אם יש לי למעלה מידע ואני לא רוצה לגלול, אני יכול פשוט לסמן שורה מתחת, ופריז פנס, ובגלל שזה מקפיא את מה שמעליו, בגלל שסימנתי הוא מקפיא את מה שמעל, והגעתי לאותה תוצאה. בדיוק בדיוק באותו צורה אפשר לעשות פריז לעמודה. תקפיא את העמודה הראשונה מימין בלחיצה אחת, לא משנה איפה אני מסמן, הוא יקפיא את מה שמימין. לפעמים הטבלה שלי מאוד רחבה, ואני לא מצליח לראות את המספרים מימין, אני לא יודע למי שייך הטלפון הנייד, ואני רוצה, לפעמים הטבלה רחבה, ואני רוצה לגלול ימינה, כדי לדעת למי זה שייך, אז אפשרות אחת זה פשוט ללחוץ על העמודה הראשונה, אני אבטל את זה, unfreeze,
אם אני רוצה לראות מימין גם את, גם את השם פרטי ושם משפחה, ברגע שאני מסמן את C, הוא מקפיא, עושה פריז למה שלפניו. כרגע זה מימין כי זה באנגלית, אבל זה יהיה בעברית, זה יהיה משמאל, אבל הכוונה היא מה שלפניו מבחינת הכיוון לראשית הצירים לפינה. אז אני לחץ פה פריז. הפעם סימנתי את כל עמודה C, ובגלל שסימנתי בצורה מפורשת את כל העמודה, אני לוחץ כאן על הפריז פנס, ומה שיקרה, יש פה איזשהו קו כזה שאתם רואים, שזה ההקפאה, ואז יש לי גם את השם פרטי ושם משפחה, וכמו שיערה אמרה ושאלה, אבל איבדתי פה את הפריז לכותרת למעלה. אז אמנם יש לי פריז שאני הולך ימינה, אבל אין לי פריז למעלה. ואז נשאלת השאלה איך אנחנו עושים גם וגם. ובעצם אם אנחנו יודעים לעשות גם וגם, אז למעשה אנחנו יודעים לעשות את הכל. זאת אומרת, ודווקא איך עושים גם וגם, זה יותר פשוט מכל מה שדיברתי עכשיו בכמה דקות האחרונות. למעשה הרבה פעמים אנשים שלא יודעים לעבוד עם הקפאת חלוניות, עושים בלי כוונה גם וגם, ואז יואב, בוא תציל אותי מזה, איך זה, מה עשיתי. הגם וגם קורה כשאני לוחץ על תא אחד. תראו, אני אעשה את זה כרגע לא נכון. לחצתי סתם על התא E16 איפה שרמת גן, ואז אני לחץ על הפריז פנס, כי מי שלא יודע, פשוט עומד על איזשהו תא בתוך הקובץ שלו, לחץ על הקפאת חלונית, כי אמרו הקפאת חלונית. נוצרה כאן איזושהי הצטלבות על התא של רמת גן, כשאני גולל, אתם רואים שיש הקפאה שכל מה שמעל, וכל מה שמימין, מבחינת הכיוון לראשית הצירים. בעצם גם וגם, אני צריך לעמוד על תא אחד בודד, ואקסל אוטומטית ידע שהוא הולך לעשות את הפריז על כל מה שמעל וכל מה שלפניו מבחינת ראשית הצירים. אז אני, שנייה שאלה, אם אני רוצה מצד ימין לראות שם פרטי ושם משפחה, ומצד שני אני רוצה לראות את הכותרת, אז איפה אני צריך לשים את הסמן שלי כדי לקבל גם וגם? מספר 13. תפתחו מיקרופון ותענו, איזה תא לשים? ב-C11. נכון, לעמוד על C11. אם אני אעמוד על התא הזה, ואני אלחץ על פריז, מה שיקרה, ועשה את הפריז אוטומטית גם מעל, זה הכותרות, אבל גם מימין, אני רואה שיש לי את זה. אני עוד שנייה אשחרר את זה, ואמרתי, שאם אני יודע גם וגם, למעשה אני יכול לעשות את כל האפשרויות. אם אני רוצה להקפיא למשל רק את הכותרת, אני יכול לעמוד על התא הזה שנקרא כאן A11, מאחר ואין לו כלום ואני לחץ על פריז, הוא יקפיא לי את כל מה שמעל, ומימין גם ככה אין כלום, אז הקפאתי רק למעלה. ברגע שאתם מבינים בהקפאת חלונית שתא אחד יוצר גם וגם, אתם יכולים להגיע לכל השילובים. השאלה אם זה ברור ההקפאת חלונית. כן. יערה, אני מחכה לזה סימן. יש, אוקיי. אז סיימנו מההקפאת חלונית, אוקיי? יש לכם על זה גם עוד פעם סרטון, אני חושב שאם אני זוכר, יש לזה גם שיעור בסרטוני וידאו שיש באתר, אפשר להגיע פה לסרטוני הדרכה באקסל, ויש פה סרטון הדרכה בנושא ההקפאת חלונית. אני יודע שחלק לא היו בשיעורים הקודמים, אז אני אומר, תגיעו, זה פתוח, אפשר פשוט להיכנס ולחזור על זה, הוספת שורות ועמודות, בסיס נתונים, יש פה הקפאת חלונית, שיעור 11, וגם תבקשו מקסימום מגלי את הצילום של השיעור, כדי לחזור על זה. אז ביחד סיימנו פה, שיש לנו בעצם עניין של הקפאת חלונית, אני אעשה חלונית, הקפאת חלונית רק לשורה של הכותרת, וכבר המסמך שלי כבר יותר נוח לעבוד איתו. דבר נוסף שאני רוצה, זה אני רוצה לסנן את המידע, אני רוצה לראות חלק מהמידע, או לבצע מה שאנחנו קוראים לזה חיתוכים, של חלק מהמידע, אני רוצה לראות רק מי שבבאר שבע ולומד ביולוגיה, אני לא רוצה לראות את כולם. בשביל זה, יש לנו בלשונית דאטה, את הסימן של הפילטר. הסימן של הפילטר נמצא אצלי גם למעלה, אני עובד איתו הרבה, אני משתמש הרבה עם הפילטר. אני רגע קליק ימני, יעשה remove from quick access toolbar.
אני מזכיר לכם, בשיעור הראשון אמרתי שכל כפתור שאני עובד איתו הרבה, בקליק ימני עליו, אני יכול להוסיף אותו ל-Quick Access Toolbar, לסרגל כלים לגישה מהירה, ואז אני לא צריך להתחיל לחשוב איפה נמצא המסנן, זה בדאטה, הוא אמר משהו על view, כל מה שאני משתמש בו הרבה, אני פשוט יכול לעשות קליק ימני, add, ואז הוא יהיה פה למעלה, אני לא צריך להתחיל לזכור איפה כל פקודה נמצאת, זה קשה למי שבתחילת הדרך, אז זה נמצא דאטה ופילטר. וברגע שנוחץ על פילטר, אוטומטית נוספים הפילטרים המעניינים האלה, שאני מוסיף אותם לאנשים, זה נראה כאילו עשיתי משהו מאוד מורכב. לא, פשוט דאטה, אני מעל הטבלה, אפילו לא משנה איפה אני עומד היום, פעם הייתי צריך עוד לסמן את השורה של הכותרת, היום אקסל לבד מנחש, ויש לי את הפילטרים. וברגע שיש לי את הפילטרים, קל לי לבצע חיתוכים, אני יכול לעמוד לחיצה על היישוב, או שאני מחפש, אני יכול להקליד, כי לפעמים אני יכול להקליד יוד, אז הוא ייתן לי את כל מה שביוד, או שאני מוריד את הסלקט אול, את הבחר הכל, ומסמן רק באר שבע. כל מה שיש בו יוד, לא כל מה שמתחיל ביוד. קונטיין, כל מה שקונטיין מכיל, סליחה. נכון, החיפוש זה כל מה שמכיל, בסדר? אני, היה לנו סלקט אול, הסרתי ובחרתי רק את באר שבע, ועכשיו אני רוצה את אלה שלומדים ביולוגיה, אתם רואים שיש כאן הרבה שלומדים ביולוגיה, אני לוחץ, או שאני אתחיל לרשום ביו, והוא ימצא את זה, אני אעשה אישור, או שכמובן הייתי יכול באותה צורה. כרגע, מה שקרה זה מאוד מעניין. שימו לב שפה למטה בסטטוס בר, שגם דיברנו עליו בשיעור האחרון, יש פה מידע. יש כאן, הוא פילטר, הוא מצא 5 שורות מתוך 493 רשומות. שימו לב שבצד ימין המספרים פה, גם הצבע התחלף לצבע כחול, ויש גם קפיצה מ-11 ל-19 ל-35, כשזה בצבע כחול והמספרים לא רציפים, ויש אייקון של פילטר על אחד מאלה, אני יודע שאני לא רואה את כל המידע. זה מאוד חשוב, כי לפעמים אנחנו מפלטרים טבלה מאוד גדולה, ועדיין יש עדיין הרבה נתונים, ואנחנו מחפשים מי שאנחנו לא מוצאים, כי אנחנו שוכחים שאנחנו נמצאים במצב של סינון. הנה, עכשיו הטבלה עדיין נראית די גדולה, אבל אני יכול לחפש פה מישהו הרבה זמן ואני לא אמצא אותו. בגלל שהמספרים בצד ימין נמצאים בצבע כחול ויש קפיצה במספרים, אז אני יודע שאני בסינון, ואז אני צריך לשחרר את הסינון. אפשרות אחת זה באמת כמו שעשיתי clear filter, כאן, אוקיי? אם יש לי כמה פילטרים, בואו ניצור כמה פילטרים רגע. אני אקח רק את שנה, באר שבע שנה א', ובואו ניקח עם 10 שנות השכלה. יש לי הרבה פילטרים, לעבור פילטר פילטר ולשחרר זה קצת הרבה אנרגיה. בדאטה פילטר יש כאן קליר, כפתור קליר מיד ישחרר את כולם. תראו שהוא שחרר את כל הפילטרים, המספרים חזרו לצבע שחור, הם רציפים, הכפתור של הקליר לא לחוץ, הוא לא זמין, ואז אני יודע שאני בטוח רואה את כל הנתונים, זה חשוב, וזה יכול לבלבל שאנחנו נמצאים במצב סינון ולא מוצאים חלק מהמידע. אז אפשרות מאוד פשוטה, אמרתי, זה פשוט לבוא ולסמן את אחד היישובים, ירושלים, ולקבל את כל ירושלים, אוקיי? ירושלים שנה א', ביולוגיה, באותה צורה, זה הסינון הכי פשוט. שאלות עד לכאן לגבי הסינון. כן, כן, אפשר? יואב. כן. משהו לגבי הסינון והסיכום. תעשה לצורך העניין, תבחר שתי סינונים. בוא נגיד ביולוגיה, שנת לימוד ב-א'. ביולוגיה, שנה א', כן, אנחנו ב-א'. לא, אבל אוקיי, בסדר. עכשיו אני רוצה לדעת כמה סך הכל תלמידים יש שלומדים שנה א' ביולוגיה. אז אלכס, אנחנו נגיע לדרך יותר קלה. כרגע אנחנו, אני מראה לך את ה-41 פה למטה, בסטטוס בר, בסדר? אבל יש פה זה בשורת מצב, יש פה טיפה כמה רשומות יש כאן, אם אני אפלטר את זה עוד טיפה, אתה תראה זה, נגיד רק באר שבע, אז הוא רושם שיש רק 5, בסדר? אבל יש לנו דרך יותר קלה, אני מלמד אתכם את הדרך הקשה, כל מה שאני מראה כרגע יש
יש טיפה משהו שעוד טיפה קדימה, שאנחנו נדבר עליו איך לעבוד עם טבלה שהיא חכמה, ואז זה יהיה הרבה יותר קל והרבה יותר פשוט, אבל חשוב להכיר את הדברים הבסיסיים. לחצתי קליר, שחררתי את, את הכל. עכשיו אני רוצה לדעת כמה יש לי אנשים בשנה א' ששילמו בין 300 ל-400 שקל. אז אני יכול לפלטר פה את שנה א', בסדר? אבל לגבי 400 שקל, אני לא אתחיל לפלטר פה אחד-אחד שנמצא בדווח בין 300 ל-400. יש כאן, שלוחצים על הפילטרים, number filter, ויש פה כל מיני אפשרויות. יש between, less than, greater than, equal to, כל מיני אפשרויות, שווה לגדול. אני רוצה between, בין, ואז הוא אוטומטית נתן לי אפשרות is greater than or equal to, אני רוצה אם זה גדול או שווה מ-300, או אם זה קטן או שווה ל-400. וככה הוא יציג לי את כל מי שבין 300 ל-400. קחו את זה לימי טיסה, אני רוצה כל מי שטס בין 5 ל-7 ימים, או תאריכים מסוימים, אם זה יהיה תאריכים, אז הוא ייתן לי דבר, אני אוכל לעשות ביטווין של תאריכים. אז כאן היה לנו בפילטר, היה לנו number filter, אני אעשה clear. אם אני אסתכל על שמות, ויש לי לקוח שאני לא זוכר באמת איך קוראים לו, אבל אני זוכר שזה היה משהו עם האות יוד, אז יש כאן, ברגע שאני לוחץ על עמודה שיש בטקסט, ההקשר של הכיתוב פה במקום פילטור של מספרים, יש כאן פילטור של טקסט. אז יש מתחיל ב-begin with, end with, נסתיים, מכיל, ו... זה כמו שאני אקליט בפנים, אבל אני יכול להגיד כל מה שהשמות מכיל, נגיד יוד, אני אקליט פה יוד, לא יודע אם אתם רואים את זה, אני אעשה אישור, ואז הוא מצא כל מה שמכיל יוד, אוקיי? אז יש לנו אפשרות לעשות פילטר טיפה יותר מתקדם מהפילטר הפשוט, אם זה מספרים, אז יש כאן כל מיני אפשרויות, בסדר? אם זה טקסט, זה טקסט. תאריכים אין פה, אני שנייה אחת מוסיף תאריכים, לא חייב, אל תעשו את זה תוך כדי. קליק ימני, אני מוסיף שורה, ואני ארשום פה dates. שיהיה פשוט, אני אשים הראשון לראשון 19, עם סלאשים. זה לא נכנס פה כי צריך להרחיב את רוחב העמודה, דיברנו על זה בשיעור הקודם, אני עומד בין גבול בין שתי שורות ולוחץ דאבל קליק, זה טיפה חזרה. ומפה אני לא אסבך אתכם, אבל דאבל קליק פה, אוטומטית יקדם כל יום את המספר קדימה. אם אני לא רוצה, יש פה איזה תגיד חכמה, שאני יכול בעזרתה להגיד לו, רגע, אני רציתי שהכל זה יהיה אותו יום, או רציתי שזה בעצם תתקדם, זה סדרה, אוקיי? אבל תתקדם רק ימים בלי סופי שבוע. ימי שבוע, הוא ידלק פה על שישי שבת, אני לא ממש רוצה, זה היה day of the week, סליחה, זה היה... כן, יש פה אפשרות בעצם שיתקדם כל פעם חודש, אז הוא ייקח את הראשון הראשון, נשם הראשון השלישי, הרביעי וכדומה, אני במקרה הפשוט הזה רציתי רק שימלא סדרה. והסיבה שרציתי שזה ימלא סדרה של תאריכים, להראות לכם שאני בא לפלטר תאריך, קוראים כמה דברים. קודם כל, הקונוטציה, ההקשר של הכיתוב פה באקסל, משתנה בהתאם לחודשים, זאת אומרת, תציג לי כל מי שבשבוע הבא, כל מי שרק היום, כל מי שגם between, וגם פה אני יכול לבחור מתאריך התאריך, יש פה אייקון של לוח שנה, אני יכול להשתמש בו, ושימו לב שלחצתי פה, אוטומטית הוא קיבץ לי את התאריכים לפי שנים וחודשים, אני יכול לפלטר את הכל, ולסמן רק את ינואר 19. זאת אומרת, יש פה כל מיני דרכים לשחק עם הפילטרים האלו, זה פילטרים יחסית פשוטים, פשוט לבחור את הדווחים שאתם רוצים, ובצורה כזאת אתם מבצעים חיתוכים. שאלות לגבי הסינונים. זה ברור? סימנים, ידיים? תדעו לפלטר? הדיפולט של הפילטור במלל הוא קונטיין? אין דיפולט, ברגע שלחצתי, יש כאן כל מיני אפשרות, זה לא דיפולט, אני בחרתי קונטיין כי לא ידעתי כמה יש לי בגין וויז. אם אני אעשה כמה מתחילים באלף, אז ייתן לי את כל מה שמתחיל באלף. אז כל אלה מתחילים באלף.
אין פה דיפולט. תראי, אני יכול להיכנס בדיוק באותו צורה, לפילטר מותאם אישית, לא להיבהל, וכאן אני יכול להחליט האם זה מתחיל שווה, מסתיים במכיל, לא מכיל, יש פה טיפה יותר אפשרויות, contain, does not contain, כאילו כל מיני אפשרויות שאפשר טיפה לשחק עם זה, נקרא לזה מתקדם, אבל חשוב לי שקודם כל, את הפילטרים הפשוטים תדעו לעשות, אין פה איזשהו תחכום, פשוט להחליט מה כן ומה לא, ובצורה כזאת אתם רואים את כל המידע, בסוף התהליך לזכור, כשאתם נמצאים במצב של סינון, הצבעים פה בצבע כחול, אין רצף ביניהם, הכפתור קליר זמין, וברגע שאני אעשה קליר, זה ישחרר לי את הכל, ואני יודע שאני רואה את כל המידע, ואז אני יכול לחפש מישהו. אם אני רוצה לקחת את, נגיד יש לי עמודה של אימיילים, אוקיי? ואני רוצה לשלוח אימייל רק לאנשים האלה, או לפתוח לי סאב, סאב עוד חלונית, נראה לי כמו זה חלונית, אם רק עם האנשים שפילטרת שהם בשנה ב' מבאר שבע, יש דרך כאילו לעשות איזשהו אקספורט, או פשוט קופי פייסט? אין פה איזה דרך פשוטה לסמן רק את הרשימה ושזה ישלח מייל, זה דורש משהו טיפה יותר מורכב. אני לא הבנתי אותך, את רוצה לשלוח רק את הרשימה במייל? לא לפי הכתובת אימייל שלהם? לא, נגיד, בסדר, לא, אני מנסה עכשיו כאילו, כאילו אני כבר הגעתי לראש כאילו שלי, אמרתי, אוקיי, למה אני צריכה לרשימה נוספת? כאילו באופן תיאורטי, אני יכולה להישאר ככה, כל פעם לפלטר, אבל אם אני רוצה באמת שיהיה לי איזשהו אקסל ואחר כך פרינט, בוא נגיד אם אני יוצאת לשטח, שהרשומות יהיו לי לפי השנה, או לפי ה... לא יודעת מה, לא משנה לצורך העניין על מה זה. אז השאלה אם כאילו יש איזשהו קיצור דרך שיכול להעביר לי את זה לחלון אחר, או... אני יכול לקחת את כל הרשימה כמובן, נעשה את זה קליק ימני קופי, אני יכול לפתוח גיליון חדש או חוברת חדשה כמובן, בוא נפתח אקסל חדש לגמרי, ולשים את זה שם. זה כן, אני עושה קונטרול וי אדבק. לזה התכוונת ואת זה לשלוח? כן, אוקיי. בסדר. אז כאילו אין איזה אקספורט. רוצה, כל אחד מהמייל שלו לשלוח לו מייל בנפרד, זה טיפה יותר מורכב. אפשרי, אבל מורכב. בסדר? זאת אומרת, זה ממש סתם קופי-פייסט. עשיתי סתם קופי-פייסט. תראי, אני לא רוצה לסבך, יש אפשרות שאוטומטית בפילטר המתקדם, שכל מה שאני מפלטר אוטומטית יהיה ברשימה בצד. אני לא... זה לא לנו, אבל בגדול פילטרת, העתק הדבק למקום אחר, אפילו לתוך המייל, לתוך האוטלוק, עתק, ובתוך מייל חדש, תדביקי זה, זה יהיה בתוך המייל רק הרשימה הזאת. בסדר? אוקיי. אז הפילטור, יש לנו הקפאה... אני יכולה לחדד רק קצת את השאלה שלה? כן. כאילו, אני אסביר לך, אנחנו עושים למשל רומיניסט למלונות. יש לי את אותו רומיני שאני צריכה לשלוח ל4-5 מלונות שונים. יש, ולפעמים המדריך או יש שינויים קטנים שנובעים מזה שצריך את המדריך או לא צריך את הנהג במלון מסוים. יש דרך, אבל בלי לעשות copy-paste, לשלוח לכולם את הרשימה הזאת, אבל אם הגדרתי נגיד של המלון בירושלים אני לא צריך את המדריך, שזה יוריד אותו, או שחייבים לעשות copy-paste? אז צריכה לפתר זאת דברים טיפה מתקדמים. התשובה היא אפשרי, אבל זה טיפה מתקדם. אוקיי. יותר מתקדם את מה שהראיתי לך, כי אחרת אני מפחד שזה לא יקרה לא זה ולא זה, כי זה מורכב. אין בעיה. בדרך הכי פשוטה זה לפלטר, עתק הדבק. אם זה קורה המון, אז יש דרכים לסדר את זה שזה יעבוד בצורה יותר קלה. בסדר? אוקיי, אין בעיה. אוקיי. אז זה לגבי ה... סינון. הבעיות מתחילות עם מה שנקרא מיון או סורטינג או למיין הכפתורים האלו. ועשיתי לכם איזה פרומו טיפה פעם שעברה. אני רוצה לראות את כל המידע. העניין הוא שאני, חשוב לי הסדר שאני רואה את המידע. יכול להיות שאני רוצה לסדר אלפאבטית כל מה שלפי שם משפחה, ואם יש לי נגיד כמה כהן, אז מי שמתחיל באלף יפנה ב' כדי שהרשימה תהיה מסודרת. אז פה זה מאוד מסוכן, כי פה באמת אתם יכולים להרוס את המידע.
ומי שעד עכשיו טיפה נמנם וישן, פה תתעוררו, כי אתם יכולים להרוס ממש את המידע, ואני רוצה רגע להדגיש את זה, ולא רוצים שיקרה. אז סימנתי איזו רשומה אחת כדי שנראה את ה... עם הדלי פה אני מסמן את, את הרקע תפיל, את ה... אוקיי, יש פה רשומה אחת. אקסל, אם אני מסמן חלק מהמידע, נסמן לא את כל המידע בצורה מסודרת, נסמן חלק מהמידע, ובדאטה אני אעבוד פה עם שני החצים האלו, זה מאוד מסוכן. אחד, ממיין מהגדול לקטן, בסדר יורד, והשני מהקטן לגדול, ובלחיצה אחת, הוא עשה את המיון לפי העמודה הראשונה, ובאמת מהגדול לקטן, אבל התעלם מכל ההקשר שמסביב, שזה מאוד מסוכן, כי כל המידע שלי כרגע לא שווה כלום, ולמעשה, אם אני אשמור את זה ואני אבוא אפתח את זה, אז המידע לא שווה כלום, הרסתי את הדאטאבייס, אני לא יבין מתי זה קרה בכלל, ושאמרתי את הקובץ, אין לי גם אפשרות לחזור אחורה, אלא אם כן זה מגיבוי. אז זה משהו מאוד מאוד מסוכן, אני גם אלמד לכם בהמשך, איך לדאוג שגם אם תרצו בלי כוונה שמישהו יעשה את זה, אנחנו לא ניתן לו לעשות את זה, אנחנו נמנע את האפשרות הזאת, אבל בברת מחדל זה קיים, ואני יכול פשוט ללחוץ וזה מיד יערוס לי את הקובץ. אז זה משהו שהוא מסוכן. אם אני מסמן דווח כזה באותו עמודה ואני אלחץ על אחד הכפתורים, אז לפעמים הוא נחמד והוא אומר לי, האם אתה רוצה להרחיב את הבחירה? Expand the selection, הוא מבין שכנראה בחרתי משהו קטן, ואם אני אגיד, אני אעשה, ילחץ על sort, אז הוא באמת יעשה sort לפי העמודה הזאת, וישמור על ה... כן ישמור על הקשר של השורה. במקרה הזה הוא לא איבד לי את השורה. אבל אם אני חוזר רגע אחד אחורה, אם הייתי מסמן את אותו דווח, והייתי אומר לו, תמשיך עם הבחירה הנוכחית, continue with the current selection, נלחץ אישור, אז מה שהוא יעשה, הוא יעשה מיון רק לאזור הנוכחי, וזה לא משהו שאנחנו רוצים. אז בעצם הכפתור של המיון הוא מאוד מסוכן, ואם יש לכם פילטרים, גם בתוך הפילטר יש כאן כפתורים של sort, אתם יכולים לעבוד איתם, זה כן ישמור על הקשר בין השורות. אם אני רוצה למיין את היישובים שלנו מ-A to Z, אז זה מבאר שבע עד ל... בוא נגלול רגע למטה, יש לנו בסוף את תל אביב, אז זה מיין את זה, וזה כן, כן שמר על הקשר בין השורות. אוקיי, אפשר לעבוד עם, עם הכפתורים כאן. הבעיה שלנו שעובדים עם הכפתורים כאן, שזה אם אני צריך משהו אחד זה בסדר, אבל אם אני רוצה כל מי שבאר שבע, אבל אחרי זה בתוך באר שבע, לפעמים אני רוצה מיון נוסף, תמיין לי את זה לאחר מכן לפי שנות השכלה, את מי שלמד הכי פחות שנים, לפני מי שלמד יותר. וכשאני אלחץ על הכפתור הזה מהקטן לגדול, אז הוא סידר את זה מהקטן לגדול, אבל כבר באר שבע לא נשאר לי. זאת אומרת, זה לא... זה הפך להיות המיון העיקרי, וזה המשני שלו. אוקיי? אז בכל מה שאמרתי עד עכשיו, במילה אחת, אני מעדיף שאתם עושים סורט, תלחצו על הכפתור כאן, הגדול. הכפתור סורט פה, יש כאן אייקון כאילו של שתי שורות, זה כאילו יותר משורה אחת. הכפתורים האלה ממיינים לפי עמודה אחת, אני יכול לעמוד רק על העמודה של השנת לימוד דלתה אחד, וללחוץ תמיין מהקטן לגדול. הכפתור הזה, הוא פותח איזשהו אשף, שהוא עשה כמה דברים, הוא לקח את השורה הראשונה שלי ככותרת, My data is header, הוא יודע שהשורה הראשונה היא כותרת, למה הוא יודע שהיא כותרת? כי יש פה פילטרים ויש פה הקפאת חלונית, אני אוותר על הפילטרים ואני אוותר רגע על ההקפאת חלונית, כי אני רוצה להראות מה קורה שהוא לא מזהה, unfreeze, ואני נלחץ עוד פעם על data, sort, וכאן my data is header, וכשהשורה הראשונה היא כותרת היא נראית גם שונה, ואז הוא לוקח את השורה של הכותרות והוא שם אותם כאן, לפי מה אתה רוצה לבצע מיון, אני רוצה לבצע מיון לפי יישוב, לפי הערך של התוכן, בסדר עולה. אוקיי, אז הוא מיין לפי יישוב. מה שהוא מאפשר לי, הוא מאפשר לי להוסיף פה add level. ה-add level, הוא אומר לי then by, לאחר מכן לפי מה, אם אני יישוב זה בסדר, אבל אחר כך אני רוצה
שהמיון המשני יהיה לפי שנות השכלה. ואז אני אבחר פה את השנות השכלה, גם מהקטן לגדול, ומה שקרה בתוך באר שבע, הוא באמת מיין לי לאחר מכן את השנות השכלה, שימו לב שכל באר שבע זה המיון הראשי שלי, ולאחר מכן, בתוך באר שבע יש לי מיון מהגדול לקטן, כשאני מגיע לחיפה, אני מתחיל עדיין מיון חדש. וואה, אני מקבל פה הרבה לבבות, אני שמח. מה שמאפשר לי האפשרות פה של המיון הזה, בעצם לדאוג שיהיה לי מיון לפי כמה רמות, מבלי להרוס את הקשר בין השורות. אז אני מוחק רגע, delete level ו-delete level, ואני מוסיף level, הפעם אני רוצה שיהיה משפחה. רגע, רגע, בחיפה, אז זה גם הסתם מהגדול הקטן, או רק בבאר שבע? עוד פעם, סליחה, מה השאלה? כשעשית בבאר שבע, מהגדול הקטן, הלבל השני היה מהקטן לגדול, אז גם אחר כך בישוב הבאזן עבר להיות מהקטן לגדול? כן. זה רק מה שהוא ביקש. כן. אני חייב, תראי, אני חייב לשמור על הקשר בין השורות, כי אם אני אמנה רק את זה, רק את השנות השכלה, בלי קשר לשנות היישוב, אני אעשה מיקס ביניהם, אבל בתוך באר שבע, רק אם יש לי הרבה הרבה באר שבע, אז יש ביניהם מיון משני, כל עוד הם זהים. ואז שהגעתי לחיפה, אז בתוך חיפה, תעשה, בוא נעשה את זה לשם, שם משפחה ושם פרטי. אני רוצה לבדוק אם יש לי כמה כהן, אתם רואים, יש לי פה כהן אחד, יש לי כמה כהן, דרך אגב, סתם הרשומות פה הן סתם רשומות, אבל בתוך כהן, שיש לי כמה פעמים כהן, אני רוצה שהשם פרטי דוד יהיה לפני שם פרטי יעקב. אז אני עושה את זה מחדש, סורט, אני מוחק פה את הסורט הקודם, ואני מוסיף פה לבל, אני רוצה לפי שם משפחה, גם מהקטן לגדול, ואז אני לוחץ על עד לבל, then by שם פרטי. כשאני לחץ על אישור, תראו מה קורה. כל עוד יש לי שם משפחה אופיר, אז כאן א' לפני ג' לפני ד', זה מסודר. וככה שאני אעבור לשם משפחה ארצי, כל עוד זה אותו, יש לי כמה פעמים ארצי, אז זה המיון המשני. כמובן שאפשר לעשות מיון שלישי ולסבך את זה. אוקיי? עוד מילה כמעט אחרונה לגבי המיון. אם אני אמחק פה את המידת האז אדם, אז שאני אבוא ללחוץ על הרמות, אתם רואים, יש לי לפי עמודה A, לפי עמודה B, לפי עמודה C. הוא חושב שאני לא מסמן את ה-V ככותרת, מבחינתו, אין לו, אז השורה הראשונה היא חלק מהדאטה, ואז A, B ו-C הם חלק מהנתונים, אוקיי? ברגע שנלחץ מהדאטה as added, הוא יודע שהשורה הראשונה היא כותרת, הוא לוקח את זה לכאן. אז אם אתם נתקלים במצב הזה, יכול להיות שהסימן הזה לא מסומן, ואז זו הסיבה שאתם לא רואים את השורה הראשונה באפשרויות של המיון. ובצורה כזאת זה ישמור על הקשר בין השורות. חברים, שאלות עד לכאן. יש לי שאלה. אם אתה עושה את הסורט לפי החצים, אתה יכול למחוק את החצים אחר כך? לא הבנתי. שוב פעם, סליחה? אתה עושה את הסורט, כאילו לא בסורט הזה, איפה שפתוח, לפי החצים. כן. אתה יכול למחוק את הסורט? לא, אתה מסמן פילטר. תתקרבי טיפה למיקרופון, אני... אתה מסמן פילטר, ואחר כך בחצים. אתה יכול לא בחצים? אני, עדי, אני מצטער, אני לא הבנתי את השאלה. להוסיף את המסננים? מה? לעמוד על העמודה וללחוץ על הסינון? כן. זה מסנן. זה מסנן לפי אותה עמודה. אם עשיתי לחיצה אחת בודדת, ולחצתי פה על הסינון, A to Z, זה מסנן לפי העמודה הזאת, וזה שומר על הקשר בין השורה. אבל זה מסוכן, כי עוד פעם, מספיק שאני אסמן ככה, זה יהרוס לי את הנתונים. אני לא ממליץ לעבוד על זה בהתחלה, למי שממליץ, או לעבוד עם הפילטרים ולעבוד עם הפילטרים בצורה זהירה, או לעבוד עם הסורט הזה, לא להתעצל, לחוץ על הסורט, לבחור פה את מה שאתם רוצים ותעשו את זה בצורה הזאת, אחרת תהיה בעיה. אני אמרתי שאני אראה לכם,
יש דרך ש... לנעול את האפשרות שיהיה מיקס בנתונים שמתערבבו, גם אם תנסו, אצל מי שהמיקרופון פתוח, גם אם תנסו, זה לא ייתן לכם, זה לא ייתן לכם להרוס את הקשר בין הנתונים. שאלות? חבר'ה. הכל בסדר? יופי. עדי, עניתי לך לשאלה או שלא... לא עניתי לך. לא, השאלה, אם אתה לוחץ פילטר, את החצים על השורה של ה... על השורה של השמות וכל זה, ובתוך השמות אתה עושה את החצים, את הסורט לפי החצים זה, אי אפשר לבטל, נכון? לא, אם אני מבין נכון, תראי, שאלה טובה, אני מקווה שהבנתי, עדי. תראו, ברגע שאנחנו עושים מיון, אין לנו ביטול למיון, זה לא כמו הפילטר ששחררנו את הפילטרים ושחררנו אותם. אם חשוב לי הסדר ההרשמה שלהם, אני מוסיף פה עוד שורה, נקרא לזה אינדקס או איזשהו סדר רישום. אם חשוב לי הסדר ההרשמה שלהם, ואני רוצה לחזור למיון המקורי, אני צריך ליצור פה איזושהי עמודה, לשים פה איזשהו מספר רצוף, רשמתי 1-2 וגררתי את זה, או דאבל קליק, אם חשוב לי הסדר הרשמה שלהם, אז אני ייצור פה איזה עמודת עזר עם הרישום, כי אין לי פה אפשרות לחזור, אלא אם כן נלך עם החצים אחורה, ולדעת מה היה המיון הראשוני. זה לא כמו שעשיתי סורט, כמו שעשיתי פילטר, ואז שחררתי את הפילטר. אין פה אפשרות לשחק עם הסורט. אם אני... יוצר פה סורט מסוים, נגיד לפי שנות השכלה ואחרי זה לפי שנת לימוד, אז, ואני אשמור את זה, הסדר פה אתם רואים, האינדקס התערבב, אבל רק חזרה פה לפי המיון, שבהנחה ששמרתי אותו מלכתחילה ותיעדתי את הסדר השמה, אני יכול לחזור למצב הקודם. אבל אין פה איזה שחרור של אינדקס, וצריך לשים לב, אם אני מחבר את מה שעדי אמרה, תראו, אל תהיו על באר שבע, ואז פה תעשו סורטים ותתחילו לעשות דברים, כי זה ייצור קצת בעיות, ויכול להיות שתקבלו דברים שגויים, תוך כדי שאתם מפלטרים, שאתם במצב של סינון. אל תערבבו את הפילטר יחד עם הסינון. בסדר? זה יכול להיות טיפה מבלבל. שחררו את הכל, תסתכלו על הנתונים, ואז תבצעו את הסידור שאתם רוצים. תודה רבה. אפשר שאלה? כן, אני מקשיב. כשאתה עושה סינון מיון לפי א' ב', איך אתה מונע שהסינון ומיון ייקח גם את הכותרת? שמה ייקח את הכותרת? שפתאום אתה עושה מיון או סינון, אתה רואה את הכותרת קופצת לך לאמצע. היא לא נשארת בראש ה... כן, הסיבה שהיא נשארת בסוף, אני יוריד רגע את הפילטרים, אם אני אומר יש כאן, אני ממיין מפה, ואני מוריד את הוי שהנתונים שלי, עם הדאטה, אז עדר, אני מוריד את הסימון הזה, ואני ימיין עכשיו לפי עמודה של, עמודה, בוא ניקח עמודה G של הישוב, ואני חצי שור, השורה של הכותרת פה, שזה הישוב, מבחינתו זה שם של ישוב, ואז זה יגיע פה לאחד המקומות, יהיה רשום לי פה יישוב. הרסתי את הכותרת. בגלל זה אמרתי, אני מעדיף שתעבדו, עשיתי קונטרול Z, עם הסורט כאן, שימו לב שהטבלה שלי כוללת כותרת, ואז הוא לא יסנן לך, אתה לא ימיין את השורה הזאת, כאילו זה עוד שורה בדאטאבייס, והוא יציג לך פה את הכותרות בצורה נכונה. אם אתה עושה הקפה חלונית, הוא גם עושה לך מיון או לא? הקפה על השורה של הכותרת. הקפה חלונית, תראה, מה שקרה בגרסאות חדשות, בגלל שאני אעשה הקפה חלונית, הרבה פעמים, אוטומטית, בוא אני אעשה הקפה חלונית, רק של הכותרת. השורה הזאת. הרבה פעמים, בגלל שהוא יזהה את ההקפאת חלונית, ברגע שאני נחץ על דאטה ועל סורט, הרבה פעמים אוטומטית יסמן את זה. מתי הוא מסמן את זה ולא שואל אותי? שאני נמצא במצב של פילטר, אם אני רוצה או לא רוצה, בגלל שיש פילטרים בשורה הראשונה,
אני לא יכול להוריד את ה-V, ותמיד השורה האוטומטית עם כותרת. הוא לא שואל אותי שאלות, הוא לא נותן לי אפשרות לבטל את זה. אבל בפריז, כשאני רק עם פריז, אז יכול להיות שזה לא מסומן, אתה צריך לשים לב, הברירת מחדל זה צריך להיות מסומן, אבל אם לא, פשוט תהיה מודע לזה, תסמן את זה, ואתה גם תראה פה את הכותרות בצורה מסודרת. אם אתה רואה פה את ה-ABC, זאת אומרת שהוא לא יודע לפי איזה עמודה למיין, ואז הוא מציג את הכותרות פה למעלה. אז זה ידליק לך נורה שהוא לא זיהה את השורה הראשונה ככותרת. אני אגיד עוד משהו, אנחנו, אני אמד אתכם איך לעבוד בצורה יותר חכמה ממה שעשינו עד עכשיו, זה יהיה בשיעור הבא, ואז אוטומטית זה יקרה, לא תצטרכו להתעסק עם זה. אני אבטל רגע, אני טיפה אעשה פרומו לשיעור הבא, מה אנחנו הולכים לעשות, אני אבטל את הפריספן, אוקיי? קיבלתי נתונים, וזה, ככה נראים הנתונים שלי, בואו נאמן אתם רק לפי הסדר, שורה אחת נעלמה לי איכשהו, אוקיי, לא נורא, אוקיי? בשיעור הבא אני ארצה לדבר על כל נושא של פורמט הסטייבל, הצף כטבלה זה איזשהו כפתור, נורא נחמד ופשוט, שאני לוחץ, הוא בוחר את הטבלה, אני לא מלמד את זה בקצב של הדרכה, אבל גם פה השורה הראשונה כוללת כותרת, כשאני אעשה שיעור אני אקבל טבלה מסודרת, והטבלה היפה הזאת היא מאוד חכמה, היא אוטומטית תוסיף לנו פילטרים, למרות שאין לי הקפאת חלונית כרגע, שאני אגלול, הכותרות שלי יופיעו פה למעלה, מי שרצה, ששאל אותי בתחילת השיעור, אני חושב שזה מנחם, אולי אני טועה, או ישראל, אני לא זוכר, לגבי שורת סיכום, שהוא רוצה לדעת כמה מסוננים, שנחץ על total row, יהיה לי פה איזה שורת סיכום, שגם תספור לי, וגם... גם תעשה לו אוטומטית חישוב. איזה כפתור לחץ בשביל הטבלה הזאת? אני אסביר את זה בהרחבה שיעור הבא, אבל תהיה לי אוטומטית שורת סיכום, שברגע שאני אסמן רק את באר שבע, אז היא אוטומטית תגיד לי כמה שילמו רק בבאר שבע, וכמה יש כאלו באר שבע נגיד שנה א', זאת אומרת, טבלה חכמה שיש בה הרבה הרבה דברים חכמים, בין היתר היא לא תאפשר לי בלי כוונה לעשות מיקס בנתונים, ויש בה הרבה מאפיינים שאנחנו נדבר עליהם שיעור הבא, לא משנה העיצוב שלהם, אבל זו טבלה שהיא טבלה חכמה, שברוב המקרים שיש לכם נתונים, הדבר הראשון שתרצו לעשות זה לעבור ולעבוד עם טבלאות כאלה, ואז החיים שלכם יהיו יותר פשוטים. אז אני אדבר על הטבלה הזאת בהרחבה, איך עובדים איתה, ואז כל הנושא של טבלאות ונתונים, יהיה לכם פחות צרות ויהיה לכם הרבה יותר קל לעבוד עם זה. יכול עוד פעם להראות את זה, איך הגעת אל זה? זה היה בהום, פורמט הסטייבל, עצב כטבלה. אני רגע יערוס את הטבלה הזאת, אני convert to range, אני אסיר את כל העיצובים היפים שלנו דרך clear formats, זו הייתה טבלה רגילה, ודרך ה-Ohm format is stable, השתמשתי בזה. הקיצור במקלדת זה Ctrl ו-T. Ctrl-T מהמילה table, אוקיי? זה הקיצור, Ctrl-T. Ctrl-T, בגלל שמשתמשים בזה הרבה, אז אני חוזר על הקיצור הזה, אני אעשה אישור ומיד יש לי טבלה מעוצבת, אני גם רואה שיש לי פה שורה כן, שורה לא, יש לזה המון המון מאפיינים, וזו טבלה שאני רוצה לעבוד איתה ברוב המקרים שאני עובד עם בסיסי נתונים. בשיעור הבא אני אדבר גם על העצב כטבלה, אני גם אתייחס לשאלה של יערה לגבי הדפסה באקסל, כי הנושא של הדפסה, ברגע שלוחצים על הפרינט, יכול להיות נורא מעצבן, חלק מהשורות יצאו לי בגילון אחר, אין לי פה כותרות, השורה לא חוזרת על עצמה, אז אנחנו נלמד למעשה איך אנחנו מסדרים את ההדפסה, בשביל יערה, יש לך פה print titles, ובגדול יש כאן row to repeat at top, אבל אני אדבר על זה באמת בצורה ככה יותר בהרחבה, כי יש פה עוד הרבה צרות, חוץ מהכותרות פה, עכשיו סידרתי את הכותרות בכל שורה, אבל לפעמים אני צריך גם בעמודה, יש פה כל מיני בעיות עם ההדפסה, אני אדבר על גם על הטבלה וגם על ההדפסה בשיעור הבא. שאלות, חברים. תודה רבה. בבקשה. בכיף. ביי, להתראות. תודה רבה, יואב. תודה רבה לכם. שיעורי בית, רגע. רגע, שיעורי בית. לא חייב שיעורי בית, לא חייב. חייב.
אני... אני רוצה כן שתעברו על שאלה 4. עזבו את ההנחיות שיש בתחתית התרגיל וכדומה, אבל ממש בצורה מאוד פשוטה, תנסו לתרגל את המיון ואת הסינון, לפי כל מיני חתכים, על קבצים שלכם אפילו, תראו איך אתם עובדים באמת עם לשונית דאטה, גם עם, עם הפילטרים, גם עם דווחים, מדווח עד דווח, between, וגם עם הסורט, תעבדו עם הסורט הזה, תראו שאתם מצליחים לעבוד עם זה. אני אמנם לא בודק שיעורי בית, אבל אני באמת אומר, כל שעה שמשקיעים פה צריך איזה 3-4 שעות, מי שחדש בזה כדי ממש שזה ייכנס, גם לעבור על הסרטונים, גם לעשות לתרגל את זה. אחרת אתם הבנתם, זה בסדר, זה שלב אחד בלימוד, אבל הקטע של, של התרגול הוא קריטי כמו כל דבר בחיים. אני מניח שכולכם יודעים, כולכם חברות צעירים ואתם יודעים, זה, חייבים להתעסק עם זה, אם אתם צריכים את זה, אז אתם חייבים להתעסק עם זה, אם מישהו לא צריך את זה ולא, אז לא נורא, אז שידלג על זה, אבל תנסו לעבוד עם זה ולבוא עם שאלות לתחילת שיעור הבא, כדי שנוכל להתקדם. בסדר? אז בהצלחה, חברים. תודה. ביי. מחר באותה שעה. מחר באותה שעה, כן. זהו.